הצמרת הביטחונית, נכבדי העדה הדרוזית, מפקדים ופקודים וחברים ליוו היום למנוחות בדלית אל כרמל את גיבור ישראל אלוף משנה איחסן דקסה בן 41, מפקד חטיבת 401 של השריון, שנפל אתמול מפיצוץ מטען בג'באליה ברצועת עזה. فكرت انك ترسيني واليوم انا عم برسيك ربنا اعطانا هديه ل 41 سنه ورجع اخذها منا حاولنا نربيك على حب الناس والشجاعه وانت علمتنا على التواضع وحب الحياه وحب الناس اتساعدتي لك عشان تسيا لك بكل دبر هكبصه من مكان لمكان تكون شبر هفتعه لبن مشبخه افتحت لافعيلتي بهزدمنوت اخي بهزدمنوت אבל למה נעלמת? לעד? רק לפני כשלושה חודשים מונה דקסה לתפקיד מפקד חטיבת השריון, לאחר שמילא תפקידי פיקוד רבים בחיל השריון. כך הוא נשמע כשנכנס לתפקידו החדש, כשהיה בעזה. כשנהיה רואים לכם רבחינים, מפקדים שמתחלים במורה, ורצועים הגדולים שלנו שמתחלים להשתכן, וחלקם אף חזרו לבוא הקו. וכמובן שנהיה רואים לחללים ולמשפחות השכנות היתרות. מדינת ישראל איבדה היום את איחסן, מפקד נועז שהיה מנהיג טבעי לפקודיו ומקור עוצמה למפקדיו, ואין מילים שיביאו נחמה ברגע הקשה הזה. בשם דורות של מפקדים וחיילים אני מצדיע לך כאן היום בפעם האחרונה איחסן, ומודה לך על חיים של שליחות, של מופת ושל הקרבה. אלוף משנה דקסה זכה לצלש ממפקד פיקוד צפון, לאחר שסיכן את חייו כדי להציל לוחמי צנחנים שנקלעו למערב של מחבלי חיזבאללה במלחמת לבנון השנייה. תמיד חשבתי ש... הוא כזה, הוא לא ימות לעולם, ככה חשבתי. כל מי שאמר לי, אתה אומר לו, תקשיב, הוא, טוב, יש לו משהו, יש לו איזה ענן מעליו, יש לו איזה משהו. הוא משהו מיוחד, הוא משהו אחר. אשתו פסיכותרפיסטית שעוסקת בטיפול באנשים בטראומות של מלחמה. כאשר אתמול באתי לבשר לה את הבשורה המרה הזאת, ישבתי מולה ואמרתי לה את המשפט הבא: הוא חי גיבור ונפל גיבור, תהי גאה בו. בעוד רגע אנחנו נפגוש את המשפחות והחברים בבית, רגע אחד ללחם במחנה פליטים, ורגע אחריו לשבת עם המשפחה על קפה בגינה. זו בדיוק העוצמה שלנו, הצורך העמוק להמשיך לנהל חיים לצד המלחמה. הרי אנחנו לא כמו האויבים שלנו, אנחנו מתעקשים לשמור על צלם אנוש, אנחנו מתעקשים לבחור בחיים בכל יום מחדש. איחסן הוא אחד מחמשת אלופי המשנה שנפלו מאז השבעה באוקטובר. בחודשים האחרונים נלחם בעזה, הוא כמעט ולא יצא הביתה כדי להישאר עם הלוחמים בשטח. הוא מעולם לא דרש מאחרים מעשים אשר הוא לא נכון היה לעשות או לשאת בעצמו, ואף על פי שתביעותיו מעצמו ומאחרים היו עצומות, הוא היה ענב וצנוע, חף ממאבקי אגו, רגיש לסובבים אותו, והקפיד לחיות בתוך עמו. איחסן הניח אישה ושלושה ילדים, דמות לחיקוי בעבור צעירי העדה הדרוזי, ומושא להערצה בקרב החיילים שהיו בפיקודו. בסוף שם יצאית ישארת מענם, בערכים במושא שיצאת מעצמם תוך כדי המלחמה. דבר המפגיל אותנו, והאויות החזרנו, לא אמרו לכם. היום בדרכו האחרונה, נפרדו ממנו כולם.